החופש גדול, כתבה ריקי זקן. החופש הגדול מגיע עוד דקה, והוא בא עם נשיקה. איזה כיף, ניסע לים, גם לבריכה, נמלא ליבנו בשמחה. החופש גדול, ונספיק בו את הכל. נשכב על שפת המים, ונביט אל השמיים, ומהשמיים היפים יחייכו אלינו השכפים הלבנים והיפים. נטייל בין הימים, נאסוף מזכרות וצדפים, נגלה חופים חדשים. נרכב בין אב לאב, נשחה על הבטן, נתהפך על הגב, נחייך לכל עובר ושב, כי אנחנו בחופש עכשיו. נפגוש חברים, נשאר קצת יותר ערים. נצוף על מזרן מתנפח, נעוף וכדור פורח. כי החופש גדול ונהדר, יש זמן לכל דבר, אך הכל כליל ומשוחרר, וקצת יותר מותר. כמה טוב מטוב שהחופש כה קרוב, הוא מגיע עוד דקה, והוא בא עם נשיקה. שחף לבן, כתבה ריקי זקן. קח אותי שחף לבן, נעוף יחדיו אל הענן, ובשמיים נמצא לנו שקט מיוחד, שיהיה רק שלנו ולא של אף אחד. על קו החוף רועש, הים בגליו מקשקש, וגלים גבוהים מתחדדים, לעתים אותי הם מפחידים.
הבט בשחף, מלמעלה, שלח לי גלגל הצלה. בחרתי בשקט הטוב, מן העמולה, שם עצוף לי בביטחה, כי ידע שיש אותך. רד נשחף משמיים, רד לים וטבול רגליים. ראה דגים מחייכים ונמצא יחד חוף מבטחים, חוף מיוחד שיהיה רק שלנו ולא של אף אחד. ובחוף יחדיו נספור צדפים ותיקח אותם איתך אל השמיים היפים. לא כולם יכולים לעוף, לא כולם יודעים לצלול, כי בין שמיים לארץ יש הבדל גדול. שחף חבר שאף וחוזר. ובין כחול ובין החול ציירנו קו מיוחד שהוא רק של שנינו ולא של אף אחד. אם קיץ היה יודע לדבר. כתבה ריקי זקן. אם קיץ היה יודע לדבר, ודאי הוא היה אומר, היום ארוך יותר, אין מה למהר. אם לקיץ היה פה כמו שלי, ודאי הוא היה שר לי שיר על גלים קטנים וגדולים. קיץ היה שר שיר כזה מצחיק ומרגש על אבטיח ומשמש. אם לקיץ היה פה כמו שלי יש, ודאי זה היה מרגש.
כי היה לו פה מתוח, עם חיוך ארוך מרוח, לכל רוח. ובחיוכו הוא היה מנפנף לכל אחד בעורף. די, נגמר החורף. הוא מזכיר כך לכולם, קיץ פה, בואו, קדימה, אל הים. הקיץ מדבר, אם תקשיבו, תשמעו אותו אומר, שהוא בא להיות חבר, בואו לענות לפני שיגמר. יום לים, כתבה ריקי זקן. נסעתי היום לים, השמש למעלה חייכה לכולם. בניתי הרים בחול החם וחייכתי לכל מי שעבר, ממש חייכתי לכולם. אין פלא, זה ברור, הים אף פעם לא סגור, ומי שבא מגיע לענות, כולם בים שמחים, מחזירים לי חיוכים. והמציל הכריז פתאום, חם מאוד היום, אל תשכחו לשתות, לא לחכות, לכו לשתות. נכון, חם, וזה יום מושלם, להיות בים, בשמש, כל אדם חייב להיות חכם. חכם בשמש, קרם הגנה מורח, כובע לא שוכח. וכשרציתי לנוח, לאכול תפוח, ישבתי בצל, תחת שמשייה, לסוח עם הרוח. הבטתי בשכפים, בסירות עם מפרשים, וחשבתי איך קרה שאיבדתי כדור בים בשנה שעברה. אל ארץ אחרת
הוא נסחף בין גלים, הוא עף. אולי מצאו אותו ילדים נחמדים ומשחקים בו עכשיו. נקווה שידעו לשמור עליו. היה כיף היום בים. המלך במים ריפא לי פצעים, למרות שזה כאב כמה רגעים. איבדתי על גלים רחוקים, ישבתי בין גלים קטנים, והיה לי טוב שעכשיו לא צריך לחשוב. היה היום יום מושלם להיות בים.